לא הבנתי. הרי הגענו ללמה אני, ומה זה אני, ומה זה המציאות. אוקיי. זה חשוב להמשיך עוד? לא חשוב, אתה יכול ללכת לישון. זה מספק אותך? אתה עכשיו מאושר? לא. יש לך, בוא נשאל, אתה עדיין יש לך שאלה? אז חשוב למצוא תשובה. אני אמשיך לך שעות, אני לא יודע מאושר. מה? אני אמשיך לך שעות. איך אתה יודע? אתה לא יודע. דבר אחד אתה בטוח, שיש לך שאלה ושהיא ממשיכה להציג לך. יכול להיות שיש תשובה, יכול להיות שאין תשובה. מה שאני מציג עדיין, עדיין מה שאני מציג. רגע, אבל למדת את הלוגיקה, יש לנו תהליך, בסוף את כל התהליך אנחנו עוברים מחדש על המציאות. אתה רק מחליף אני. ושם אתה כבר בשלבי סיום בעיקרון, כן? כי שם זה כבר בעצם לשאול בגוף, זה כאילו אתה כבר בגוף ראשון, אתה כאילו כבר מתחיל להתבונן מתוכך מה קורה כאן. ואז זה בעצם לשאול, ואז זה כאילו אתה, אתה כאלוהים שואל מי ברא אותי. ואז מה שקורה לך אחר כך, שאתה הופך להיות ההוא שברא, אתה לא יודע מה סיימת. ולמה סיימת? רגע, ואז אתה הופך להיות זה שברא את אלוהים, ואז סיימת. למה ואז סיימת? כי בא, כי תבין, כי תראה, ומי ברא אותו? אבל לא, אבל אתה סיימת. למה? אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה. אולי יש להם סוף, אלוהים. נכון, נכון, אבל אני אומר לך שסיימת. אני אומר לך, אני אסביר לך למה, תבין. כי אני אסביר למה. זה כבר אותו דבר? אוקיי. חכה, אני אסביר לך למה סיימת. אני אסביר לך למה סיימת, שנייה. קודם כל, כן, בצורה כזאת, חכה. בוא אני אסביר לך למה, תתרכז. זה עובד ככה, אוקיי? כשאתה תבין מי ברא את אלוהים, בעצם בהבנה מי ברא את אלוהים, כלולה התשובה לשאלה מי הראשון, האם יש ראשון. כי השאלות שלנו דרך אגב הן לא פרדוקסליות דרך אגב, עד עכשיו לא הגענו לשום פרדוקס. יש לנו פרדוקס? כלום. יש איזו מציאות שהיא עושה אני, היא עושה הרצון, היא עושה הרצון, שום פרדוקס. ברגע שאתה תתחיל, ברגע שאתה תכבד את עצמך כפי המציאות, ותתחיל להגיד מה המציאות של המציאות, מה מהווה את ההוויה, מה מחייב את המחויב, מה מסובב את המסובב הראשון, שם אתה תתחיל להיכנס לפרדוקסים. ואז אתה תשאל, רגע, האם יש ראשון? האם אין ראשון? שמה זה באמת, אתה מבין? ושמה תתחיל להיות הפרדוקסים. אני גם אגיד לך לאיפה נגיע בסוף, אוקיי? בסופו של תהליך אתה תבין ששני הדברים נכונים. שניהם נכונים. אתה תבין במוחלטות שיש מסובב למסובב למסובב עד אין סוף, ואתה תבין מצד שני שיש מסובב ראשון. שניהם אתה תבין בו זמנית. כלום. אה? לא, אתה תבין ששניהם נכונים. אתה תבין שגם יש בורא לבורא לבורא לבורא, וגם שאתה הראשון. ואתה תבין את זה. ואז ממילא לא תהיה לך שאלה מי ברא את אלוהים. וזה בעצם התשובה לשאלה מי ברא את אלוהים. ההבנה. איך אתה יכול להבין פרדוקס? חכה, תכף נסביר לך. לא יכול להבין. חכה. רגע, רגע, תבין משהו אחר. אם אתה בשכל שלך תצליח להבין שבורא לבורא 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 זה בדיוק כמו בורא ראשון, אם אתה תבין, רגע, אם תבין, אם, מה כבר עבור, אם יתנו לך שכל חדש, שתבין, ממילא לא תהיה לך שאלה מי ברא את אלוהים. לא תהיה לך תשובה מי ברא את אלוהים. האם תהיה לך תשובה מי ברא את אלוהים? לא. כי אמרנו שיש בורא לבורא לבורא. אמרנו שגם אין בורא לבורא לבורא, יש ראשון. אז לא תהיה לך תשובה. אבל גם לא תהיה לך שאלה. מי ברא את אלוהים לא תהיה לך תשובה בעיקרון, אוקיי? לא תהיה לך תשובה. כי זה לא תשובה של X. או Y, כי אז רגע, ומה לפני? ומי מחייב את ה-X? ולמה זה X? אתה פשוט, העמקה, ההתבוננות על מי ברא, על מה מחייב את ההוויה, מה מהווה את האין מקום והאין זמן, ההתבוננות על הדברים האלה, היא תביא אותך להבנה של האחדות. ואז לא תהיה לך שאלה, כי אם זה אותו דבר, אז אין שאלה, נגמר השאלה, ואז במכה אחת אתה, את כל השרשרת אתה מבין, ואז אתה בממד אחר, במשהו אחר לגמרי. רגע, לפני עכשיו איך אפשר להבין את זה, כן? אבל זה הובן הנושא. מה הובן שתסביר לי? אתה תסביר, נו? הובן? כן, מה הובן? ירדנו לרזולוציה יותר עמוקה מ-אני רוצה משהו, למה זה רצון, למה זה אני, להבין שאני זה חלק מקבוצה של יש, של קיום, שכולנו חלק מאיזה רובד פנימי יותר, שמהווה את כולנו, או שמקיים את כולנו, וברגע שהבנו את זה,
מה קורה אחר כך? אני שהבנתי את זה, אני... מתם עוד לא עשינו כלום, אתם רק... הגענו לשכבה הזאת כרגע. נכון, לשכבה הזאת, אוקיי. לשכבה הזאת, ואנחנו רואים שיש משהו שמקיים את כולנו כרגע. וגם דיברנו על זה שאין באמת לכל סובייקט איזושהי בחירה. לא, שאולי יש דרך אגב. אולי יש, אבל אם יש, אבל אם יש לך בחירה, אז זה אומר, לא, לא, אני... אני כמציאות. נניח שלך כישות נפרדת יש לך בחירה. אוקיי. אז זה אומר שגם ליד שלך יש בחירה. ואז אומר לה, אין לך בחירה. או של הכל יש בחירה, או של שום דבר. לא. אסביר לך. בוא נניח שאתה אומר, משהו מהווה אותי, אבל גם לי יש בחירה. נכון? למשל. למשל, אוקיי. אז אם משהו מהווה אותך וגם לך יש בחירה, זאת אומרת שגם לדברים שאתה מהווה אותם, גם להם יש בחירה. יכול להיות שלא, דרך אגב, כן? אבל בוא נחשוב, בהנחה, זאת אומרת, נגיד שיש גוף אחד שהוא המציאות, ישות אחת. שאנחנו חלקים מהגוף שלה. האני זה חלק מהגוף שלה. וזה הגוף שלי, וזה חלק מהגוף שלי. עכשיו, אם לחלק הזה, לאני, יש בחירה, כחלק מהגוף של המציאות, אז גם לגוף שלי יש בחירה. וגם ליד יש בחירה, וגם לאצבע יש בחירה, וגם לעת יש בחירה, וגם לדף יש בחירה, וגם לידיו יש בחירה. אז האם באמת שייך לומר שאני החלטתי מה יהיה כתוב? כי גם לעת יש בחירה, וגם לדיו יש בחירה, וגם לנייר יש בחירה. וגם לזמן ולמקום יש בחירה, אז זה בכלל לא קשור אליי. אבל בכל כך לא נדבר על שאלה אחת. לא, כל מה שאמרתי זה שאם תגיד שלכולם יש בחירה, אז גם אז אין לך בחירה. אם תגיד שלכל הישויות בעולם יש בחירה, פירושו שאף אחד לא שולט על אף אחד, ואז גם לאף אחד אין, ואז לאף אחד אין בחירה, כאילו, אתה לא בוחר באמת שום דבר, כי כל אחד שולט על עצמו, כל ישות שולטת על עצמה. אם תגיד שלכל דבר שקיים בעולם יש בחירה, של הכיסא הזה יש בחירה להיות פה, זה אומר שלך אין בחירה אם להזיז אותו או לא. למה? כי יש לו בחירה, הוא בוחר אם לזוז או לא. אבל גם לא יש בחירה. גם לא יש בחירה. מה אתה שונה מהאדמה? מה? במה אתה שונה ממנו? יש יותר כוח. לא, איך אתה יודע שיש יותר כוח? זה מידה של בחירה. איך אתה יודע שיש... לא, תראה, יכול להיות שרק לך יש בחירה, אבל לאף אחד אחר אין. גם זה יכול להיות, אוקיי? אני חושב שיש... אותנו ותפסים ששתנו בוחרים משהו. את מה, אותך? לא יודע, שתי מדינות רחובות שיש בהן קופליקט, וכל אחד רוצה משהו. שתם בוחרים, אחד יש יותר כוח. אבל זה ביטוי של משהו. יש מציאות אחת, שכמו יד ימין ויד שמאל, זאת אומרת שליד ימין יש יותר בחירה מליד שמאל? לא. לשניהם אין בחירה. בכן ולא, אני אסכם. לשניהם אין בחירה. למשל, הרצון שלי, שהוא חלק מהאני שלי, יש לו בחירה. יש הרבה דברים שאני... לרצון שלך יש בחירה או לך יש בחירה ברצון? הרצון שלך זה ישות עצמאית? זה בדיוק העניין. לפעמים אני רוצה... יש לי תחושת רצייה, כן? שאני לא שולט בה. פתאום אני רוצה לעשות... עכשיו אני עושה ככה. עכשיו, אני לא אמרתי לעצמי לעשות ככה עם היד, אז את היד, אבל סוג של רצייה מסוים, שהוא באיזשהו לא בשליטתי, גרם לי לעשות ככה. זאת אומרת, הרצון שלי, שהוא חלק מהעני שלי... מה כן בשליטתך? מה? מה, כי יש משהו שהוא בשליטתך? תקשיב, הדברים האלה צריך לבדוק אותם, תבין. לא יודע, לכן אני אומר... לא, אז תתחיל לדעת, לא צריך לבדוק אותם. זה לא בהכרח שהרצון הוא... כי אם זה ככה, בעצם אין רצון. למה? יש רצון, רק שאתה לא בוחר אותו. יש כיסא, רק שאין לה בחירה. למה לא? תבין משהו, בלי להבין את הדברים האלה, אני יכול להתקדם קדימה. אמרתי לך, גם אנחנו סוגרים את הטיק-טק, מגיעים שדבר היפוכו זה נכון. מה? כן, כן, לא, אני רק רוצה להסביר, שלא מתחמק, כן? טיק-טק, אנחנו מגיעים לדברים שהם פרדוקסים, מסבירים שזה אחד, ואז אי אפשר להבין כלום, וזה סגרנו את הדיון. אין שום שאלה, סגרנו את הדיון. אבל אני רוצה שהדברים האלה יוטמעו. כי אם לדוגמה, אתה חושב שזה יש לך רצון וזה אין לך רצון, זאת אומרת שעוד לא הבנת, עוד לא הגעת לשורש של הרצון. אם אתה אומר, זה אני בוחר וזה אני לא בוחר. זאת אומרת, אם אתה אומר לדוגמה, את זה אני בוחר וזה אני לא בוחר, זאת אומרת שאתה חושב שיש הבדל בין הרצונות. עכשיו, אם היית מבין שמהותם היא אחת, אז מה שאך שיהיה הבדל ביניהם? כי מה עשינו? לקחנו את הרצון להרגיש טוב, ירדנו למה זה רצון. אבל עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על סך כל הרצונות כעל ישות אחת, אז מה שייך להגיד, יש לי בחירה ואין לי בחירה, הרי שניהם זה שוט אחת, או שבשניהם אני, או שבשניהם יש. הרי שניהם זה אותו התאבות, שניהם זה אותו תהליך, אותו פרוסס. כל הדבר בחיים שאתה בוחר, אני בוחר. אני בוחר את עצבן, אני בוחר את פרוס, לא יודע, אתה צריך לדעת. עוד פעם אתה שואל אותי, מה אתה חושב?
אני חושב את ההפך של מה שאתה חושב. אבל אני גם חושב שגם מה שאתה חושב זה נכון. אני חושב שכן, אבל קשה לי להגיד על דברים מסוימים. בגדול שכן, אבל... אין, תקשיב, נגמר הבגדול בקטן, צריך להגיד למוחלטות, כן, לא, אין דבר כזה בגדול בקטן, כן או לא. אבל להתאהב במי שאתה בוחר? לא יודע, לא יודע. אתה אומר אין בגדול ובמי קטן, אז אם אני חושב שהכל אני כן בוחר, אבל קשה לי להבין שאני מתאהב במי שאז אני בוחר, איך? אני אמרתי משהו אחר, אני נתתי דוגמה, שכמו שלגבי האני, אתה צריך לחוות את הכל כדבר אחד, אותו דבר גם לגבי הרצון. זאת אומרת, אם אתה אומר, הרצון הזה הוא בשליטתי והרצון הזה לא בשליטתי, אז אתה בעצם עוד לבנת ששני הרצונות זה בכלל התאבות של ישות אחת. שבשליטתי או בשליטתי? זה שאלה אחרת. אבל קודם כל תבין שלא ייתכן שאת זה אתה בוחר ואת זה אתה לא בוחר. למה? לגבי רצונות. למה? כי מה ההבדל ביניהם? שניהם זה רצון. ואו שאתה בוחר את הרצון, או שאתה לא בוחר אותו. אם אתה בוחר אותו, אתה בוחר את הכל. אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אתה מזיז את היד, בסדר? אתה אומר, לא בחרתי. עכשיו אתה נותן מכה, אתה אומר, בחרתי. בסדר, נגיד, אתה אומר, זה לא בחרתי, זה בחרתי. אבל את שניהם רציתי. שניהם רציתי. עכשיו, אם את שניהם רציתי, אז לא יכול להיות שזה בחרתי ואת זה לא בחרתי. כי אם את הרצון כולו אני לא בוחר, אז אני לא בוחר שום דבר. ואם אני בוחר את הרצון של עצמי, אז אני בוחר את שניהם. לא יכול להיות שזה אני בוחר וזה, אני לא בוחר אם אני... לא, לא, אני לא דיברתי על זה, נכון? לא דיברתי על זה עכשיו. דיברתי, בוא נלך על רמת הרצון, לגבי רמת הבחירה. אבל שניהם, שניהם אבל רצון. או שאתה בוחר את שורש הרצון, יש לשניהם אחד משותף, או שאתה בוחר את שורש הרצון או שלא.